מתפללים מכאן, מאחלים שבעזרת השם תחזיקו מעמד, שבקרוב נראה אתכם, את כל בית ישראל, כאן, בארץ ישראל, במדינת ישראל, יחד כולם. אתה יכול למסור גם לכל רשת השליחים, שתנועת בני עקיבא כולה מחזקת, מחבקת, מתפללת, ובעזרת השם מרבים בשמחה, נראה הרבה שמחה וישועה בחודש אדר הזה, ויהפך לנו מאפלה לאורה, בעזרת השם. חזקו ומצאו.